מדובר בפיגוע דקירה סמוך לשעה 7:30 באזור שייח' ג'ראח. המחבלת יוצאת מהשכונה למטה, עולה לצומת העליונה ודוקרת אישה שמתהלכת במקום עם חמשת ילדיה. המחבלת נמלטת לאזור כיכר קירמה, לחלק העליון של הרחוב. בוצעה הערכת מצב בראשותי, חולקו גזרות, בוצעה סריקה מוקפדת בכלל האתרים הקרובים לאירוע וכמובן במעגלים רחוקים. הנערה המחבלת אותרה בבית ספר סמוך ונעצרה לחקירה.